היי לכולם, בואו ניקח שאיפה עמוקה, ידיים גבוהות עולות מעלה, בנשיפה לנמסטה. עוד פעמיים שאיפה, נשיפה. עוד פעם אחת. נניח את יד שמאל, יד ימין מעבר לראש, מבט מטה. נשעה פה באסנה לעוד 4 נשימות עמוקות. 3. ו1. נחזור חזרה למרכז. ניקח שאיפה עמוקה. נשיפה, נשלב כפות ידיים, נהפוך את השילוב ונתרחק. נביט לכיוון הברכיים לעוד 3, 2, 1. ידיים גבוהות עולות מעלה, ידיים משולבות. שאיפה עמוקה, יד ימין מטה, יד שמאל מעבר לראש, ומבט מטה. 4 נשימות עמוקות. עוד שאיפה, נשיפה, וחזרה למרכז. רגל שמאל ישרה, רגל ימין בכפיפה. לקחת שאיפה, יד שמאל מעבר לראש, ונעלה מעלה על ברך ימין. שאיפה, נשיפה. נביט מטה. 4 נשימות עמוקות. עוד 3, 2, 1. רגל שמאל מתנתקת. אנחנו שמים לב שאנחנו באותו קו של ברך עם רגל. רגל שמאל מתנתקת. עוד 8 נשימות עמוקות. שאיפה, נשיפה. ובפעם הבאה בואו נשאר רגע פה, נחזיק ונאסוף את רגל שמאל לאחור ונביט מטה. עוד שאיפה אחת עמוקה, נשיפה, ננסה להחזיק עוד קצת. עוד 3, 2, 1. בשאיפה הבאה נניח את רגל שמאל וננתק את רגל ימין באוויר, מבט מטה ולהחזיק. יד שמאל גבוהה עולה מעלה. 3, 2, 1. ונסתובב לצ'יילד פוסט. נעביר משקל לאחור ממטה. שאיפה, נשיפה. בשאיפה הבאה נגלגל את הגב ונעלה לתנוחת ההר, ננעץ את הבעונות, ניכנס לתנוחת ההר, נשריש עקבים. 8 נשימות עמוקות. שאיפה, נשיפה. עוד קצת. 2, 1. רגל ימין מתנתקת מעלה, מבט לכיוון הברך. 4 נשימות עמוקות. בשאיפה הבאה רגל ימין באה קדימה, נניח את ברך שמאל על הרצפה, ידיים בפרנם ונביט מעלה. נשעה פה באסנה לעוד 4 נשימות עמוקות. 3, 2, 1. ונסתובב כל הרצף לצד השני. אז רגל שמאל בכפיפה, רגל ימין ישרה, פלקס, לקחת שאיפה עמוקה, נשיפה. עוד פעם אחת, שאיפה, נשיפה. יד שמאל מונחת ונעלה על ברך שמאל. נשים לב שאנחנו באותו קו. ננתק את רגל ימין באוויר, יד ימין גבוהה עולה מעלה, ועוד 8, 7. שאיפה, נשיפה. 3, 2, 1. נשעה פה רגע באסנה. נאסוף את רגל ימין לאחור. נמתח. 4 נשימות עמוקות. עוד 3, 2, 1.
נניח את רגל ימין וננתק את רגל שמאל באוויר. למי שקשה, אפשר לעשות את אותו דבר, יד ימין גבוהה עולה מעלה ולהישאר פה. עוד 4, 3, 2, 1. נסתובב לתנוחת האב, נשריש עקבים, עוד 5 נשימות עמוקות. 2, 1. העברת משקל, צ'טורנגה, ולעלות לקוברה. בואו נהיה פה רגע, ניקח כמה נשימות עמוקות. שאיפה, נשיפה. בשאיפה הבאה, נעביר משקל הצ'ייקו. עוד 3 נשימות. בשאיפה הבאה, נשלח את רגל ימין קדימה, ידיים בפרנם, ונביט לכיוון השמיים. עוד שאיפה אחת עמוקה. בשאיפה הבאה, ננעץ את הבעונות של רגל שמאל, וננתק את רגל ימין מעלה. פוינט חזק. נכניס את הראש בין הזרועות. 3 נשימות עמוקות. בשאיפה הבאה, כפיפה לכיוון בית החזה, וחזרה בפשיטה. עוד 3, 2, 1. נשלח את רגל ימין קדימה, נניח את רגל שמאל, ניקח שאיפה עמוקה, לנמסטה. יד שמאל על רגל שמאל, יד ימין גבוהה עולה מעלה. שאיפה, נשיפה. עוד 3 נשימות. 2, 1. ולהעביר את רגל שמאל קדימה, ימין לאחור. כפיפה של רגל ימין. ונאסוף את רגל ימין. מי שקשה, אפשר להישאר בפוזיציה הזאת. ומי שיכול, אני מכניסה את היד, ממש במרכז האמה, יד שמאל מעבר לראש. מבט מטה. 4 נשימות עמוקות. 3, 2, 1. ולאט לאט לשחרר, לבוא למרכז, לתנוחת העליונה. לקחת שאיפה ארוכה וכפיפה. לקחת את הגב לאחור. כמו בגלים, שאיפה, נשיפה. 3, 2. עוד פעם אחת. ולמעלה, נצמח. 4 נשימות עמוקות, נשאר פה רגע. בשאיפה הבאה ננעץ את הבעונות של רגל ימין וננתק את רגל שמאל גבוה לכיוון התקרה. פוינט חזק וכפיפה. כיוון בית החזה, פשיטה. 3, 2. עוד פעם אחת. ובפעם הבאה, רגל שמאל קדימה, ימין לאחור. נסובב את כפות הידיים ונביט לכיוון התקרה. 3 נשימות עמוקות. שאיפה, נשיפה. ונתיישב. רגל ימין באה קדימה, שמאל לאחור. ניצור 90 מעלות. נשים לב שרגל ימין יוצר 90 מעלות, וגם לאחור. רגל שמאל. נרים אותה מעלה. אוקיי. מי שיכול נשאר פה ביד ימין מעבר לראש.
מי שיכול ורוצה להעמיק בהסנה, מכניס את היד, יד ימין מעבר לראש, ולמצוא נקודת ממשק ולהביט ימינה. 4 נשימות עמוקות. 3 נשימות. עוד קצת. ו1. בואו נשחרר. מעולה. שתי רגליים, 90 מעלות, ידיים לאחור. לקחת שאיפה עמוקה, לנתק את הישבן, לקחת ראש לאחור. לשחרר, שאיפה, נשיפה. רגל שמאל מהרגל ימין, אני יורדת ועולה. 4 פעמים כאלה, שאיפה, נשיפה. עוד פעם אחת. פעם הבאה בואו נשאר פה רגע. רגל שמאל ישרה, פלקס, ולהוריד. 4 נשימות עמוקות. 3 2 1 ולרדת חזרה. לאסוף את הברכיים, לשלב כפות ידיים, לקחת שאיפה עמוקה ולהתגלגל על הגב. 4 פעמים. 3 2 עוד פעם אחת. ובפעם הבאה שוב, ניקח את הידיים לאחור, ננתק את הישבן, רגל ימין גבוה למעלה, לרדת ולעלות. עוד קצת. 1 אחרון, רגל ימין גבוה למעלה, מבט לכיוון התקרה. 3 2 1 ולהתיישב. לאסוף את הברכיים, לחבק ולשכב לאחור. סוורדנאסנה. אז אני לוקחת רגליים ישרות מעלה ואני לוקחת תנופה. עמידת נר, 90 מעלות, להחזיק. 8 נשימות עמוקות. שאיפה, נשיפה. בשאיפה הבאה, לקחת על האסנה, רגליים לאחור, ידיים קדימה. עוד 4 נשימות עמוקות. בשאיפה הבאה, לאט לאט, חוליה אחרי חוליה, לשחרר, לעלות מעלה. מעולה. פסטימוצ'נאסנה, לשלב כפות ידיים, להפוך את השידור, ידיים גבוהות עולות מעלה, פלקס, העברת משקל. ובואו נשעה פה באסנה. נעביר את הריכוז לרצפת האגן מול הבנדה. 11 נשימות עמוקות. נעביר את הריכוז למניפור צ'קרה. צ'קרה שלישית. מעל הטבור. 2 1 בשאיפה בידיים גבוהות עולות מעלה. לשחרר לנמסטה. מעולה. סירה שאסנה. נסיים, כמובן רק מי שיכול, מי שלא, עושה חצי. אוקיי? ולכם בעמידת ראש. מניחה את הידיים, את הראש. מנתקת את הברכיים. מי שקשה נשאר פה בעמידת משולש. מי שיכול מניח את הרגליים, ברכיים על המרפקים, מצמיד אותם ולאט לאט לעלות מעלה. עוד 5 נשימות עמוקות. שאיפה, נשיפה. 2 1 ולהיכנס לצ'יילד פוסט. לעלות חזרה.
נתיישב על הברכיים, נתאם ונמסטה, ובואו ניקח כמה נשימות עמוקות. נשים לב למצב הגוף, להרגיש שלווה, רגוע, ללא תנודות. תודה. נהיה בהודיה לגוף על התרגול בוקר, על הבריאות, אהבה, משפחה. שיהיה לכם יום קסום. נמסטה.